מתחילים בקטע מעבר. פנימה למרכז, נקודות. החל באצבעות, אצבעות. הצידה לאחור, הצידה לפנים, אצבעות, אצבעות. חצי סיבוב, אצבעות, אצבעות. הצידה לאחור, הצידה לפנים. אחת, שתיים, סיבוב, שתיים, שלוש. תח, סגור, תח, לאחור, תח, בראש שייט. צעדת חילוף ותימני. סיבוב לימין, תימנית בשמאל, ריבוע 2, 3, 4, פתח וזה חוזר. פתח, סגור, פתח, לאחור, פתח, גרור שייף. 1, 2, 3, 1, 2, סיבוב. סיבוב 2, 3, לאחור, תימנית. ריבוע 2, 3, 4, פתח וסגור, אחור וסיבוב. סיבוב 2, 3, הופ, 2 ו. 1, 2 ו, הצידה לאחור סיבוב. שלוש, צעדת חילוף בשמאל, צעדת חילוף בימין, הצידה לאחור, כפוף, חזור, פתח, הצידה לאחור, הצידה לפנים, סיבוב, 2, 3, 4, תימנית בימין, ועוד סיבוב, סיבוב, 2, 3, 4, פתח, גוב, פתח פזמון, סיבוב, 2, 3, אחר, 2, ולאט, לאט, לאט, אחורה, 2, 3, סיבוב לשמאל, סיכול חילוף הרב, אחת, שתיים, שלוש, ימין למרכז, סיבוב, סיבוב, נכנסים, נכנסים, נסוגים, אחת, שתיים, תימנית בשמאל, תימנית בימין, סיבוב לשמאל, קטע מעבר שוב, הופ, שתיים, הצידה, אחת ושתיים, חצי סיבוב, אחת, שתיים, הצידה 2, 3, 4, 1 ו-2. תודה רבה.